עם פתיחת כנס החורף, הכנסת חנכה גם קיר מיוחד של חברי הכנסת זוכי פרס ישראל. תמונות 33 חברי הכנסת שבמרוצת השנים זכו בפרס היוקרתי הזה על תרומתם המיוחדת בספרות, מדעים, תרבות ותעשייה לצד היותם פוליטיקאים, הפכו כעת לתחנה נוספת בסיורים בכנסת. קיר התהילה הזה הוא דוגמה הפוכה של אנשי רוח, אינטלקטואלים, חוקרים, אנשי חינוך ומדעים, שלא בחרו לעסוק רק ברוח, בנצח, אלא גם בכאן ועכשיו. בין השמות המופיעים על הקיר נמצאים הרב חיים דרוקמן, זוכה פרס ישראל על מפעל חיים, ראש הממשלה לשעבר יצחק שמיר, אריה לובה אליאב, שולמית אלוני, פרופסור בן ציון דינור ועוד. רבים כבר לא בחיים, אז במקומם לחלוק את הכבוד הזה הגיעו קרוביהם. אחד מהם הוא בנו של אורי צבי גרינברג, דוד יונתן. חבר הכנסת הראשונה מטעם חירות, גרינברג היה מגדולי המשוררים האקספרסיוניסטים בשירה העברית. גם בן גוריון וגם בגין, זכרונם לברכה, הבינו שזה כוח גדול מאוד שאנשי רוח ואנשי ספר יהיו בבית הזה ויתנו כבוד לבית הזה, וזה יפיץ את האור של הבית הזה. ולכן הם גם אנשי הרוח, משמאל ומימין, ראו מקום להיות בכנסת. אחר כך התמונה קצת יותר השתנתה, אבל השנים הראשונות היו אנשי רוח גדולים מאוד בכנסת. כן, מאוד מרגש, גם כי גם הרמון שני לא הייתי כאן, אני זוכר שהייתי כאן עם אבא שלי בטקס השבעה שלו לכנסת, זה היה ב-77 אחרי המהפך, ומרגש מאוד, ודאי. היוזמה הזאת שייכת לשר אורי אורבך, שהתחיל לקדם את הרעיון עוד בכנסת הקודמת. היום הוא השתעשע בטקס לאור הסיקורים התקשורתיים האחרונים, שמסיטים אולי את תשומת הלב מהדברים החשובים באמת. בימים שבהם התקשורת, סליחה, אפילו היום, מתעסקת במי ישן גרס ומי לא ישן גרס, כמעט אם היינו צריכים לשים היום כזה קיר, היינו עושים קיר של גרס ישראל. המשותף לכל האנשים האלה, אני מקווה שאני לא פוגע באף אחד, הם לא ישנו גרס כנראה. באירוע נכחו גם חברת הכנסת לשעבר גאולה כהן, שהחלה פעולתה מטעם הליכוד ונמנתה עם מייסדי תנועת התחייה. היא קלת פרס ישראל על תרומה מיוחדת לחברה ולמדינה. אני בדרך כלל לא אוהבת תמונות. אני לא אוהבת תמונות. אבל דווקא היום הסתכלתי בתמונות וניסיתי מעבר לתמונות לראות רגעים מיוחדים שהייתי עם כל אחד מהם. זה מאוד מרגש, זה מאוד חשוב. איך אתה מרגיש להיות נוכח באירוע שהוא גם לכבוד אמא שלך בין היתר? הכי חשוב היה שאני זכיתי להיות בכנסת כשהיא כיהנה פה, והיא חסרה לכנסת, והרוח שלה והאידיאולוגיה שלה והפייטריות שלה חסרים. לכן כל פעם שהיא מגיעה הנה, אני רק מרגיש יותר את החסר הזה ומתגעגע יותר, אבל נעים להתגעגע כשאני יושב לידה, מאשר רחוק. הדור שעל הקיר שילב בצורה יוצאת דופן בין חיי רוח וחיי פוליטיקה. הוא היה דור מהפכני ולוחם, והעביר את השרביט לפוליטיקאים הנוכחיים כשכבר נבנתה קרקע מוצקה. מה ישיר אחריו הדור הנוכחי של הפוליטיקאים? עם פתיחת המליאה היום זהו זמן מצוין עבורם לחשוב על זה.